חברים, אני עם דולב, ואני עם דני. והיום אנחנו הולכים לפתור מוגו, ואחרי זה דניאל גם עם הקריסטל. אוקיי, בוא ניתן. בוא נשקשק. וואי, הג'לי לא טוב. בכלל לא טוב. נראה לי מגעיל. אני נותן לזה מגעיל ג'לי, אבל זה סבבה. אני נותן לזה 7.5. 6. הוא נותן 6, דניאל נותן 6, ודולב נותן 7.5, ואני נותן 6.5. 7.3, אוקיי. סופית, ועכשיו קריסטל. 6-4. הנה. יאללה. אני מקווה שלא יצא חלטה או משהו. תאכל. וסוכר עם צבע מאכל פשוט. טעים, 9/10. וואו. מה אתה עושה, אחי? לא. כל אחד טועה מפה. לא? לא, אחי? לא? בא לך? מה? בא לכם? מה? בא לכם לטעום מכל צד? שאף אחד לא יאכל מפה לפה? מה שאתה רוצה. מה אתה רוצה? אתה לא חייב להגיד, אנחנו לא נעלב, פשוט מה שבא לך. מה אתה רוצה? אם אתה נותן לנו זה אומר שגם נראה לסרטון את זה. מה אתה רוצה? לא יודע. מה אתה רוצה? פשוט תגיד. אתה יכול לאכול לבד. בטוח? כן. אתה רוצה? נו, פשוט תחשוב. הלאה חברים. תירשמו לערוץ. לא ביחד אז. חברים בואו. תירשמו לערוץ ושימו לייק. לייק וסאב. לייק.